שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-9 באוקטובר 2016, שבוע טוב, מקווה שהוויקנד עבר עליכם בשלום ובשלווה. היום הירח בגדי עדיין צמוד לפלוטו בבוקר במרובע לשמן, זמן שאנחנו יכולים להיכנס לקונפליקטים ומריבות, זמן שבו אנחנו יכולים להיות דרמטיים מהרגיל, וצריך לשים לב לזה, אבל זה כבר נרגע עם הצהריים, יש אספקט הרבה יותר נחמד לוונוס וג'ונו שצמודות בשמיים, שיכול לעזור לנו גם לעזר באנשים אחרים, גם ליהנות מחברתם של אנשים אחרים, באופן כללי לפעול יותר טוב בשיתוף פעולה עם אנשים בסביבתנו. אחר הצהריים מדבר על זה שאנחנו צריכים, אם הוא בא לאורנוס בשמיים ומשושל לחירון, מדבר על זה שאנחנו חייבים להיות גמישים, לחשוב מחוץ לקופסה, לתת לתוכניות שלנו להתעדכן בהתאם למה שקורה בחוץ, ולא להיות נעולים על דברים, לא להיות עקשניים, אם אנחנו רוצים לעבור את אחר הצהריים הזה בצורה הטובה ביותר. מרקורי, כוכב התקשורת, מתקרב ליופיטר, מה שאומר שאנחנו בכלל יכולים להעביר הרבה מידע ולקבל הרבה מידע, לדבר הרבה, לכתוב לא מעט, יש הרבה בלבלה באוויר, והבלבלה הזה יכול להיות נהדר, והוא יכול להיות גם קצת מעיק. צריכים ללמוד לסנן מה נכנס ומה יוצא. ונוס, שנצמדת לג'ונו במשולש לחירון, מדברת על זה שאנחנו כרגע נכנסים לתקופה של כמה שבועות אפילו, אפשר לומר, שאנחנו יכולים לעבוד על מערכות יחסים ארוכות טווח ולרפא מקומות כואבים בתוך מערכות יחסים ארוכות טווח שנמצאים שם והם נושאים כואבים כבר הרבה זמן. זה תקופה שבה אנחנו יכולים לעבוד על הדברים האלה ואכן להביא להם למזור וריפוי והחלמה. עד כאן להיום, אני רוצה להזכיר, ב-31 לחודש נפתח קורס אסטרולוגיה, לימודי בסיס באסטרולוגיה התפתחותית, בפורמט וובינרי, אפשר ללמוד מהמחשב או מהטלפון החכם, איפה שלא תהיו על הכדור, איתי פעם בשבוע אסטרולוגיה התפתחותית. אני אשמח לשמוע ממכם, כאן בועז פיילה, להתראות.